can't change, that everything will always change. But we'll remember this as it is today in time. We both know you won't be mine. אז הגעתי סוף סוף לסרטון על נצנצים, על גליטרים מכל מיני סוגים, ואני רוצה באמת להראות לכם את מגוון האפשרויות שיש לנו כאן בנצנצים וגליטרים לציפורניים. אז בואו נתחיל מהסוג הכי פשוט שיש, שזה נצנץ שהוא גרוס, שהוא טיפונת עווה, וזה הסוג הכי פשוט שיש, שהוא קיים בכל הצבעים. יש גריסה טיפה יותר דקה, בדרך כלל הגריסה היא יותר עווה, והם מהממים, גליטרים מהממים. יש את הסוג השני שזה קצת יותר בלינג בלינג, אם אתם יכולות לראות, זה סוג של אולטרה כזה, והם קטנים יותר, יש אותם יותר גדולים, אבל אלו עדיין קטנים שניתן לשים אותם גם מעל הציפורן, לא חייב בבניית ציפורניים, וזה לא משהו שהוא יצא, כמובן שאת עושה את זה בטכניקה נכונה ולא סתם עם דבק, אבל הם גרוסים מאוד מאוד קטן, ולכן מאוד קל לעבוד איתם. יש אותם, את אלו, אבל שהם קצת יותר גדולים, נראה לי זה, כן, זה קצת יותר גדול, ויש גם יותר גדול מזה, יש את אלו, אתן רואות, ואני ממליצה לעבוד איתם רק בבניית ציפורניים, מכיוון שהם תופסים עובי על הציפורן, ובגלל שהם תופסים עובי, אם אני אשים את זה מעל, אז זה עלול להתקלף תוך יום יומיים, ואם אני אשים את זה בתוך הבנייה, אז זה לא יזוז. עוד משהו בתוך הבנייה, כל פעם שאתן רואות משהו שהוא קצת יותר עווה והוא גדול, עדיף לעשות את זה למטה באקווריום ולא למעלה, כדי שזה לא יתקלף ובאמת זה לא יזוז. אז זה גם סוג של גליטר, הצורה שלו מהממת והוא יוצא ממש מדהים, הוא בא גם בכמה צבעים, צבעים פשוט מהממים. אלו אני מתה עליהם, הם כל כך דקים. בכלל, כל מה שאתם קונות תמיד, תקפידו לקנות משהו שהוא דקיק. לא משנה אם זה יהיה מעל מתחת, ככל שזה יהיה דקיק, זה יישמר יותר טוב. וגם בעבודה עצמה, בבניית ציפורניים, ככל שזה דק יותר, אז הציפורן פחות נפוחה. אז אותם אני ממש ממש אוהבת, כי הם גזורים כל כך דקיק. גם את השערות, מי שלא מכירה את השערות, זה בא גם בהמון המון צבעים, והם גם הם מאוד מאוד דקות, הם גזורות כמובן אחד אחד, ואתן רואות לא צריך כל כך הרבה בשביל לקבל. ברגע שאתן ממלות קצת יותר מדי, אז הציפורן מקבלת עובי, ואם אתן עושות את זה מעל הציפורן, אם זה טבעית או אם זה בנייה, אז מה שקורה זה יתקלף. תמיד תמיד לשמור על דקות. ויש את הגליטרים שהם בעצם מורבבים יחד עם נצנץ ויחד עם הבלינג בלינג. הבלינג בלינג אני מדברת על כל העיגולים האולטרה שנמצאים יחד עם הנצנץ, וזה פשוט נורא נורא יפה. הטכניקות לעבודה אני מיד אראה לכן, כי באמת לכל אחד מומלץ לעבוד בטכניקה אחרת על מנת שזה יתפס. אלו בגדול כל הגליטרים שנמכרים בארץ ובעולם, כל הסוגים פחות או יותר נמצאים כאן לדעתי. יש גם את אלו שיש להם ברק מדהים וזה מעורבב. זה יכול לבוא בטקסטורות שונות, אבל כולם מתבססים על אותו עיקרון, הגליטרים והנצנצים. יש עוד משהו שזה בא כבר עם אבקת אקריל. מי שעובדת בבניית ציפורניים, אז הגליטרים והנצנצים באים כבר יחד עם האבקה, ואז זה מאוד מאוד נוח לנו, כי בניגוד לחובבת ציפורניים שצריכה לשים איזשהו חומר על מנת שהנצנץ ידבק, אם היא מדביקה את זה ללק או ללק שקוף או שהיא שמה דבק, כל טכניקה שהיא משתמשת בה, בבניית ציפורניים אנחנו לא צריכות, אנחנו פשוט מרטיבות את המכחול בנוזל אקריל ולוקחות כדור ומורחות על הציפורן יחד עם האבקה, עם הגליטרים ומתחת לבנייה. זה פשוט מדהים, ממש ממש יפה. אז זה עוד סוג שבעצם בא בבניית ציפורניים ולא על ציפורן טבעית. כל מה שאני מראה כאן ניתן לעשות גם בציפורן טבעית וגם בציפורן בנויה, כמובן
שמי שמקצועית יודעת ומבינה, ומי שחובבת, אז אני גם אגיד את זה, העבודה נשמרת הכי יפה כשהיא נמצאת בתוך הציפורן. אז בואו נעבור לסרטון, אני אראה לכם כמה דוגמאות וטכניקות איך ניתן לקשט עם, עם גליטרים. אני אתחיל עם הדבר הכי פשוט, נצנצים, שגם מתאים לחובבת ציפורניים שיכולה לעשות את זה לבד בבית. אני אעשה פרנש בלק שקרוב לנצנצים שאני בוחרת, וזה בכסף. זה יכול להיות שקוף, זה יכול להיות עם צבע. זה הפעולה הכי פשוטה שיש, שכל אחת יכולה לעשות. לא צריך כאן יותר מדי טכניקות. מרחתם את הפרנש, ומה שנשאר לעשות זה רק לטבול בצורה כזאת, לטבול ולנער, לחכות מעט שיתייבש, ומה שנשאר זה רק טיפה להבק את זה וטופקוט מעל. אנחנו נחזור לזה מיד אחר כך כשאני אסיים את כולם ואני מרח טופקוט על כולם. והדוגמה השנייה, לקחתי לק, מרחתי אותו, חיכיתי שהוא יתייבש, ובמקום לסגור אותו במייבש לק או בטופקוט, מה שאני עושה, את אותם נצנצים אני עושה בטכניקה אחרת. תמיד תמיד יש לי על השולחן לק שקוף מלוכלך, זאת אומרת שאני משתמשת בו להרבה מאוד עבודות מהסוגים האלו, אותו אני לא מורחת על כל הציפורן. מה שאני עושה אחרי שהלק התייבש, אני לוקחת מעט לק שקוף, מורחת פה, לא הרבה, ממש קצת, ובעזרת המכחול לוקחת את הנצנצים ומניחה אותם על הפרנץ'. בצורה הזאת, להבדיל מהדוגמה הקודמת, הציפורן לא תצא עבה, כי אני שולטת כאן בכמות הגליטרים שאני שמה על הפרנץ'. עכשיו, בעיניי זה הרבה יותר טוב, גם אם את חובבת ציפורניים ואת כרגע מסתכלת בסרטון, זה פחות יהיה מועד לפורענות והתקלף לך. כי ככל שזה יותר דק ולא עבה, אז זה לא יתקלף ולא יזוז. אז בעצם מה שאני עושה, רק תובלת מעט, מהדקת את זה ללק השקוף, מחכה כמה דקות שזה יתייבש, וטופקוט מעל. וזה ישמר הרבה יותר טוב מאשר לקחת ולטבול. אבל אני מראה את כל האופציות, כך שאתן תוכלנה לבחור מה שנראה לכם ומה שבא לכם. אז זו האופציה השנייה. ואנחנו נעבור לאופציה שהיא בעצם קצת יותר מורכבת, והיא בתוך הבנייה. האופציה הבאה היא בעצם גליטרים שנמצאים בהפקת אקריל. ובדרך כלל אני עושה את זה בעבודות אקווריום. מי שעוקבת אחריי בערוץ רואה הרבה מאוד עבודות אקווריום שכך אני עובדת. אז מה שאני עושה בעצם, אני לוקחת מהפקת אקריל גליטרים. איך שזה רטוב, אני מרימה את הנצנצים שאני רוצה. בעיקר זה בלין בלין ולא נצנצים גרוסים כאלו. ופשוט מניחה אותם על הציפורן. מעל זה אני בונה. באותה הזדמנות אני גם אראה לכם את ה... לא יודעת איך לקרוא לזה, סוג של אבנים, כי יש להם גובה ויש להם אובי. אבל מה שחשוב שהמשטח פה יהיה רטוב, כי אם הוא לא יהיה רטוב, אז הם לא ידבקו. זה משמש כדבק. אז לכן מאוד מאוד חשוב לשים אותם כשהפקת אקריל ממש ממש רטובה. אני עובדת כאן מאוד רטוב עם הכדור האקריל של הגליטר. אז בוא נגיד שאני מיליתי את זה. אני מצליחה אפילו להזיז את זה בגלל שהכדור רטוב. עכשיו אני אמלא פה את כל החורים. אני לא חייבת להוסיף את הבלין בלינג האלו, ומהצד השני אני אשים את הבלין בלינג. אתם רואים כמה שאני עובדת רטוב? בגלל שאני רוצה לקחת גם במכחול, שזה ידבק לשיער המכחול, וגם שפה אני עדיין יוכל לשחק עם זה, כי זה לא יתייבש.
וכל זה כמובן שהוא יהיה בתוך הבנייה, כי עבודה כזאת עם גליטרים לא יכולה להיות למעלה. זאת אומרת, אתם כן יכולות לעשות, להדביק, אבל זה לא נשאר לאורך זמן, ויומיים שלושה זה יוצא ומתקלף. אז אני לוקחת כדור אקריל ומניחה, וגם הוא טיפה לרטוב יותר מבנייה רגילה שאני עושה. בשלב הזה אני יכולה להגיד לכם שכשמגיעה אליי לקוחה חדשה והיא נורא מתלהבת מהגליטרים, אז כשאני מתחילה לעשות את זה באקווריום ואני בונה מעל, תראו מה קרה פה, הכל הפך להיות אחור ולא רואים שום דבר, וזה השלב שכולן מסתכלות עליי ואני רואה שהן מתביישות טיפה להגיד, והאמיצות מתחילות להגיד לי, יו רחלי, איזה חבל, איזה בסה, לא רואים שום דבר. ואז אני מרגיעה אותם שההפקת אקריל היא אחורה, ומן הסתם ברור שזה ייעלם כשזה רטוב, בלי שיוף, אבל ברגע שאני שמה טופ קוט, הכל יוצא החוצה ורואים את זה מושלם. אז בניתי מעל, אתן רואות, אין לזה כל כך עובי, וזה עוד לפני שיוף, ואני הולכת לשייף את זה, ואז תראו איזה יפה זה שזה בתוך הבנייה. אז זה השלישי שלנו, הדוגמה השלישית שלנו, שהיא באה בעצם באקווריום, ונעבור לדוגמה הבאה, שהבלינגלינג הוא יותר גדול. אז אני לוקחת לק בצבע שחור, במקרה הזה אני לוקחת לק ג'ל, אבל כמובן שאתן יכולות לעשות את זה עם לק רגיל. היום פשוט אני עברתי לעבוד עם לק ג'ל, כי זה נשמר יותר יפה, זה מתייבש מהר, הלקוחה לא צריכה להיזהר. תמיד חלמתי על לק אדום, שכשהיא קמה מהשולחן היא לא צריכה להיזהר שזה יתקלקל לה. אני מכניסה את זה למכונה לשתי דקות. עכשיו מה שאני הולכת לעשות, אני הולכת להדביק, כי הוא דביק, אני הולכת להדביק עליו את הבלינגלינג הזה. אז פה יש לי טיפה יותר גדול ופה זה טיפה יותר קטן, פה הוא זהב אולטרה ופה הוא רק זהב, וזה יכול להיות שילוב מאוד מעניין. עכשיו עבודה כזאת היא עבודה עם הרבה מאוד סבלנות, אבל היא פשוט מהממת. אתן יכולות לעשות את זה רק בפרנץ', אתן יכולות לעשות את זה על כל הציפורן, אפשר לעשות את זה באלכסון, אפשר לקשט עם זה פסים, ובאמת כאילו זה באמת רק היצירה שלכם, וכל אחד זה יכול לצאת משהו אחר ומשהו יפה. אני מאוד מאוד אוהבת את הבלינגלינג בכל הצבעים. אני ברוב המקרים מפזרת את זה על כל הציפורן, על כל משטח הציפורן, וזה בכל פעם יוצא משהו אחר ומשהו יפה. עכשיו מה שאני בעצם מראה לכם, אני משתדלת גם לחובבות ציפורניים, כדי שהן יוכלו לעבוד איתם בצורה כזאת שזה יחזיק קצת יותר. עכשיו הבלינגלינג הזה הוא לא עבה, הוא מאוד מאוד דק, ולכן אני לא חוששת לשים אותו מעל ולשים טופקוט מעל. אם במידה עשיתם אותו עם לק ג'ל, אז להכניס למכונה כמובן שתי שכבות. אני קיצרתי את הדרך, עשיתי שכבה אחת כי שחור מיד אני מקבלת את האטימות, וכשאני מוציאה את זה מהמכונה, אני אפילו לא חיכיתי שתי דקות, איך שהוצאתי את זה מהמכונה הוא דביק, המשטח דביק והבלינגלינג נדבק אליו. עכשיו אם אתם עושות את זה עם לק רגיל ולא לק ג'ל, אז יש שתי אופציות, או באמת לשים את הלק ולחכות כמה דקות שזה יהיה דביק ולהתחיל לעבוד, אבל אני לא מאמינה שתגמרו את הציפורן והדביקות תישאר, כי בסך הכל הלק מתייבש. אז פשוט לעבוד עם לק שקוף שאתם נותנות נגיעה ושמות את זה. בעיניי הדרך הכי נכונה לעשות את זה היום, ובכלל כמעט כל עבודה, זה עם לק ג'ל, כי
הכי כיף, הכי כיף, מאוד נוח לעבודה. אני יכולה תמיד לשחק עם הג'לים, עד שאני לא מכניסה אותם למכונה, הם לא מתייבשים. והמון קישוטים, הראיתי המון בערוץ, המון קישוטים עם ג'לים שפעם היינו צריכים המון להיאבק, בגלל שהיינו עושות עם לק רגיל והוא היה מתייבש לנו באמצע לפני שהיינו גומרות את הקישוט. אז אני ממשיכה למלא את כל הציפורן, ואני חושבת שאני אשים לכם קצת מוזיקה מאשר שתשמעו אותי ממשיכה לחפור לכם. Defining our memories as the difference between you and me, writing our history and creating our memories. Defining our memories as the difference between you and me, writing our history, creating our memories. מהסרטון, ונתראה בסרטונים הבאים. ומה שקל לעבוד איתם, שיש לי מקום לאחיזה. אני קודם כל מודדת את הפרנש.